הרגע לא חיכיתי והמתנתי במשך 4 שנים. הגיע. 4 שנים אני קורא על המקום, אני עומל על פיתוח ידע, אני עומל על לפצח את השיטה, להיכנס למקום. 4 שנים אני חולם על המקום, והנה זה קורה. זה ויזה לצפון קוריאה. בן אדם שהוא מטורף באמת, ירצה באמת ובתמים לנסוע לצפון קוריאה. זה מגנט, זה כמו להגיע למכה בשביל מוסלמי, שיהיה ברור. זו גולת הכותרת בשבילי. משהו פה לא בסדר. צפון קוריאה היא מדינה מבודדת. כל העולם שם עליה סנקציות, זה כבר 20 שנה של סנקציות, אפילו יותר, מכיוון שהיא מפתחת נשק גרעיני. האו"ם השווה את מה שהיא עושה בקרב אזרחיה למה שהנאצים עשו ליהודים. יש להם מחנות עבודה, מחנות מוות, הם פשוט התעללות, הם מפרים כל דבר שקשור לזכויות אדם. עכשיו, יש הוראות מה לקחת לצפון קוריאה, ובעיקר מה לא לקחת. כל מה שכתוב בנוט טופק, אם אתה מביא לתוך המדינה, מה שצפוי לך זה מאסר ממושך ועבודות פרך. Bibles or religious material for distribution. לפני חצי שנה נכנסו לכלא 2 אמריקאים, לכלא הצפון קוריאנים, הם קיבלו 20 שנה של עבודות פרך. למה? כי הם הכניסו ספר תנ"ך לצפון קוריאה, המקום הכי מוזר עלי אדמות. זהו שחר של יום חדש, אין ספק. שחר של יום חדש. אורי, אני הולך לא להיות פה מחמישי עד שלישי הבא. אתה יודע למה? כי אני הולך להיות בצפון קוריאה. אל תגלה לאף אחד ולא לשום חברים כלבים שלך. פאפי, אני זן. נעמי, תשמור על עצמך, אני מתחננת. אל דאגה, אני אחזור, כמו תמיד. בוא תלווה אותי לאופניים. עוד תבואי לך אם אתה לא תחזור. אני אחזור. אני לא אוהבת את זה. אני מאוד לא אוהבת את זה. אל דאגה, אני אחזור, ובקרוב אני אשים סוף לכל הסיורים האלה. אני מחכה לזה. זה לי נשיקה. אני אתקדם. גם אני, פאפי. ואני אחזור, אל דאגה. כל עוד אתה במקום שיש בו אינטרנט? כן. צור איתי קשר. בסדר. מתחננת. כל פעם חזרתי, אני... לא, האמת היא אולי לא טוב שאני אומר, אני אולי... זהו, אני עדיין נוהגת. זה לא משנה, אני עדיין נוהגת. גם אני, אבל אני יודע להסתדר. אני מקווה בשבילך, כי אתה עושה אותי כבר חולה. הנה נמרוד מגיע. מה קורה, אחי? אני נוסע עם חבר שלי, נמרוד ניר, למסע. הסיבה שנמרוד מגיע איתי זה כי הוא פשוט בן אדם מטורף. אבא שלו הוא המשנה לראש הממשלה, קוראים לו סילבן שלום, ואם הוא ישמע שנמרוד נוסע לצפון קוריאה, נמרוד הולך לקבל היום צו עיכוב יציאה מהארץ. אז הוא אמר לו שהוא נוסע לויפאסנה. למה הוא אמר לו ויפאסנה דווקא? מכיוון שבצפון קוריאה אין אינטרנט ואין טלפון. אז אתה נכנס לשם, זה כמו חור שחור, אי אפשר, לא שומעים לך עד שאתה לא יוצא. יאללה, אני אומר שיהיה לנו בהצלחה. איך אומרים בהצלחה בקוריאנית? אני מניח שאין מילה כזאת. Very happy. You know where we go? We go to North Korea. Oh, North Korea, you crazy people. E7 עד 11, יוניאן.
קיבלתי את הוויזה. כשאתה מגיע, הם לא מחתימים ממך, זה רעיון ויזה, אתה מקבל כרטיס דיין. אני נכנס בתור ליאור דיין, אני נכנס בתור עמוס דיין. זאת הזהות הפיקטיבית שלי. דיוויד. היי דיוויד, עמוס. Nice to meet you. בזהות הרגילה שלי לא היו נותנים לי להיכנס לצפון קוריאה. הנה המטוס שמחכה לי. הנה, הדגל. הדגל. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אני כבר התחלתי להזיע, כאילו זה מלחיץ. כבר אסור כאילו לצלם במקומות. אתה לא רוצה להיראות כמי שמצלם יותר מדי, כמי שחוקר יותר מדי. אתה צריך כאילו להיות צנוע מבחינת התחום הוויזואלי. תוכנית לסרטוט בציר רשת. כבר בלחץ ואני מסיע פה ואני הולך להקשיב טיפה למוזיקה נסית. אולי זה ירגיע אותי. כי הלחץ עולה וזה לא בגלל שאנחנו עלינו רגל מעל צפון קוריאה. בחיים לא ראיתי כמויות צבא כאלה. בחיים לא עשו לי בדיקות כמו שעשו לי כאן. אבל זהו, הגענו מחוץ לשדה תעופה בפנימיין. Are you going to be our guide? What's your name? My name is Cha Yong-ho. Cha Yong. You can call me only Cha. Cha? Nice to meet you, Cha. I'm Amos. Amos. Amos Dayan. Nice to meet you, Amos. Amos, yeah. Mr. Amos. And you, Cha, and Lee. That's the new terminal? Yeah, but we've not finished it yet, so it's better to take pictures of the old one. Because next time when you come here, then please take picture of new one. No. Not inside? Pictures, yeah, no pictures. No, okay. טוב, זה ממש לא יאמן שאני פה בצפון קוריאה ועוד עם דרכון ישראלי. רק חבל מאוד שהדרכון כבר לא עליי, כי לקחו לנו אותו בשדה תעופה. אנחנו 3 אנשים פה ויש עלינו 3 מלווים. הם קוראים לעצמם מדריכים, אבל לי די ברור שהם לא בדיוק. הם בטח משירותי הביטחון שלהם. אסור לנו לדבר עם אף אחד, הם מחליטים לאן לוקחים אותנו, הם מחליטים איפה אנחנו אוכלים, הם מחליטים מה אנחנו מצלמים, מה אנחנו לא מצלמים, הם שולטים בכל רגע נתון. ואם למישהו יש אומץ לעבור על החוקים שלהם, אז שיהיה בהצלחה במחנה העבודה. אוקיי, אני חושב שלא עשינו היכרות פורמלית. בטיול הזה יש לנו עוד אחד, זה אני, נמרוד, וזהיד וויליאמס. זהיד וויליאמס בארצות הברית. So, I don't know how, but we all ended up in Pyongyang together. אוקיי, קיבלנו את החדרים בבנה. מה המספר חדר? Alright. יש מאפרה. Thank you, sir. הסבירו לנו, אנחנו נמצאים במלון, היא הסבירה לנו שאסור לנו לצאת, עכשיו למה? הרי ההסבר הוא לא יהיה, תקשיב, אתה לא יכול לצאת מכיוון שיש כאן דברים שאנחנו לא רוצים שתראה. נו. אסור לצאת מכיוון שהקוריאנים הם אנשים ביישנים. הם לא רוצים, הם ביישנים מזרים. עכשיו הכל מובן, ואתה צריך תיווך. ודרך אגב, אתה יודע שכאילו די ידוע שיש פה ציטוט, אבל אני לא חושב שהם יבינו עברית. אני לא אתפלם, יש פה באמצע איזה חדר הצצה.
כן, אחי, זה נראה בדיוק. רק כמו חדר חקירות כזה... זה נראה בדיוק. סוג ב', אפילו המנורה לא יושבת, היא יושבת באלכסון, אחי. יואו. בוא נראה מה הולך בחדר המוזר הזה. מה זה? למה יש את זה? מה זה חשוב? אז... מה זה? חדר משונה מאוד. הנה פה החדר חקירות. תגיד שלום. לא, אני למי לא שנמצא בצד השני. נהיה משנות ה-60. מה אתה אומר? זה המלון הכי טוב בכל צפון קוריאה. אין פה כלום. מה זה? למה צריך להיות פה? והנה שוב הדבר הזה. זה הפתח של המזגן. אז מה זה? Thank you. We can't take the photos? No, Okay, no pictures, okay. Local area, no pictures. Local areas, no photos, okay. If I mean a guest comes to visit my house, let me tell I have a house. Yeah, I Picture of your only toilet. and then I I respect that. stupid. Unbelievable. It's Friday night. Yes. Friday night, there's nobody out here. Is there a nightlife here? Not nightclub? Nightlife. Like nightclub? No. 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 ערב ראשון, מסעדה גדולה וריקה למדי, ואנחנו היחידים שיושבים פה. What is going on in here? They said actually to bring a flashlight, and I thought they were kidding. Really? אנחנו אוכלים להנאתנו. לא כל כך להנאתנו, כי זה אוכל מוזר, ופתאום האור נכבה, יש פה בעיית חשמל. הפסקת חשמל. בגלל סנקציות אין להם חשמל בשעות היום, והם אפילו לא מתרגשים מזה. חושבים פה במסעדה. הנה, נר. Thank you. That's the price of world sanction. What we are... Good, get that on video, I like that. Yeah, that. השעה כולה 10:30 בלילה, ומה שהולך בחוץ, בפיונג, מעבר לחלון, הוא פשוט מדהים. כי לא הולך שם כלום. העיר חשוכה, אין אף אור דולק. ניתקו את החשמל, מישהו הפסיק את הזרם המרכזי. זאת העיר בלילה, הכל חשוך. אף לא מכונית אחת עוברת. בטח אתם טועים למה פה, לנו, יש אורות. למה? כי אנחנו תיירים ועלינו רוצים לעשות רושם. ואני בטוח שאיפה שאין חושך זה אנשים שמשקיפים עליי עכשיו. אוי, הנה, מכונית. וואלה, מונית. וואו, איזה אירוע. מונית נכנסה לפה למעלה, אני רק מקווה שזה לא מישהו שבא לה... בגלל שהוא ראה אותי מצלם מהחלון. לא יודע כבר מה לחשוב פה. הנה פה המעלית של הקומה שלי. אוי. היא לא עובדת. המעלית פה שלי יד קומה 35. זאת המעלית שבה אמרו לנו לעלות, אבל אם אתה הולך לפה, דרגות חירום מ-14 עד 42. משהו פה לא בסדר עם הכל. אם אני לא אלך לישון ואני אמשיך פשוט את זאת, אני ארצח.
שעה 5 בבוקר, ואת כל פיונגיאנג מפלחת מוזיקה מוזרה, כמו קריאת השכמה קומוניסטית לכל המדינה. די ביזארי מה שקורה פה. סוריאליסטי לגמרי. Good morning. כשבאנו, אמרו לנו, אסור לצאת מהמלון ולהסתובב עכשיו. אף אחד פה לא משגיח עליך. אני חושב שאני אנסה לגנוב צילום של הרחוב. אולי נראה מה באמת קורה פה. לא להאמין, סדרה ראשית בפיוניאנג. ככה זה נראה. אין אפילו רכב אחד בכל הכביש הראשי הזה. מה השוטרת הזאת מכוונת בדיוק? זה תעלומה. היא שורקת לי. לאן היא הולכת? נראה שהיא עושה טלפון למישהו. אני חותך מהר לפני שאני הולך להסתבך. אחי, אתה קולט? מיד אמרו לה. מיד אמרו לה. בא אליי ביישוב והצביע. הנה היא באה. אחי, זה מטורף. Good morning, צ'ה. אני חושב שהעניין הוא כזה, פשוט, אם תצא החוצה, אתה לא תשרוד יותר מכמה שעות, מכיוון שמישהו, פשוט הם יקראו למשטרה, יגידו, יש כאן מערבי מסתובב לבד. You can take pictures outside, but inside no pictures. No, so, no pictures inside, only outside. Are we gonna go on the ship? Yes. Go on the ship? Yes, then you can take pictures there. Inside the ship? Yes. Prevent? Yes, only outside. Yeah, like here, Pyongyang, it's okay. אנחנו במוזיאון הניצחון הצבאי. פה מסבירים לנו את הגרסה של צפון קוריאה למלחמת קוריאה. מלחמה שהם טוענים שהם ניצחו בה. למרות שחשוב להגיד שעל פי ההתקדמות נראה שדווקא דרום קוריאה ניצחו בה. You can take pictures here outside and the weapons and on the ship traveler, but in the museum it's forbidden. Okay, not in the museum. Let me tell you something about who won 2 wars. Ward number 1, Samsung. Ward number 2, Hyundai. Very true. Very true. That will tell you who won. Absolutely right. בעצם יש פה 3 אמריקאים, ושני ישראלים. שני אלה הם בארצות הברית. אחד המדריכים שלנו בא והסביר ל3 האמריקאים שאם מישהו שואל אותם לא להגיד שהם מארצות הברית, והוא הסביר כן שאם החיילים, יש פה הרבה חיילים, ידעו שהם מארצות הברית, הם מאוד ייכסו ועלול לקרות משהו, לכן עדיף שלא יגידו שהם מארצות הברית, וששאלו אותו הוא אמר שאנחנו מישראל, כאילו שישראל יותר טוב. אתה קולט שאם יקרה משהו, אנחנו סבבה, האמריקאים, יש פה 3 אמריקאים, 2 ישראלים, אנחנו עוד יחסית פחות רעים. During the war, the entire casualty was about more than 4 million people died. So here the biggest bomb weighs about 500 kilos and the smallest one about 50 kilos. אחי, אתה יודע שהגרסה המערבית לא מדברת על 4 מיליון? על 400,000. אין לי אינטרנט, אבל ממה שאני יודע וזוכר, לא נהרגו 4 מיליון, על פי הגרסה של המערב. אנחנו רוצים עכשיו לבקר בספינה USS פבלו, שנתפסה, הספינה האמריקאית שנתפסה על ידי הצבא הצפון קוריאני. The brave seamen of our People's Army captured Pueblo, the armed spyship of the U.S. imperialists, which was conducting espionage in our territorial waters, and over 80 aggressors on board a ship. It was a severe punishment to U.S. imperialist aggressors who violated the sovereignty of our country. 11 months after the capture of Pueblo, the enemy knelt down before the Korean people and made an official apology. The U.S. representative was so confused that he even forgot to write a data in the apology. He wrote
dictator hurriedly ousted by a representative. President Johnson complained that the apology was the only one of its kind in the U.S. history. הם אמרו, בחיים ארצות הברית לא ספגה כזאת אבדה. המנהיג הדגול של צפון קוריאה אמר, הוא מוכן להחזיר את החיילים, אבל לא את הספינה, כי הם שומרים את זה, כי זה מבחינתם גביע. Leaders are come from heaven because they are very great leaders. Our president gave support against the Japanese army for about 20 years, so that in 1945 that he returned back to our country with a victory. You get paid salary from the government? Yes, I can. I But- receive. So this is a government job? Yeah, but somebody who works like in that grocery shop They also from the receive government. Yeah. Everybody from the Everyone, government. yeah, in our country. So that's why I said no private It's communism. communism, yeah. Socialist country. They get the same money? No. No, the amount of money is different according to the job. So in our country, the people who work in the difficult jobs such as farmers, Yeah. and the miners, Yes, miners. and so on, They get more money than than others, yeah. Yeah. 与相中历史长，街道。 אוקיי, אנחנו יורדים לסאבווי, למטרו. המטרו העמוקה ביותר בעולם, 100 מטר מתחת לפני האדמה. זה פחד מוות, זה שיגוע. הם טוענים שיש 17 תחנות למטרו, אבל תיירים יכולים לראות רק 2. אולי יש רק 2. הטענה של המערב, של כל מי שמבקר פה, המעטים שהם מבקרים, זה שכל האנשים פה זה הצגה. אומרים שכל האנשים פה מסביב זה הצגה. אתה מאמין בזה? אישה, אתה מאמין שזה הצגה? This is the Truman Show. I think I see the same people in places, the same places. Now I saw a lady that I saw yesterday without a uniform. Chap, can you ask somebody here, maybe if he knows about Israel? I can ask, but it will be reported. So tourists cannot do reporting. Not only me, but also the other people Yeah. know about Israel and the country. Do they know about what happened to the Jewish people with the Nazis? Yeah, so we know. Yeah, we read. We People have read. here learn about the Holocaust of the Jewish people? Yeah. I think it's very terrible. It is very terrible. It is. Give me 5. 5. Nice to meet you, sir. Have a good day. התחלתי לדבר עם צ'אן, שאלתי אותו האם הוא יכול לצאת מהמדינה, מה שאנחנו יודעים שהוא לא יכול. אז הוא אמר לי, כן, בוודאי, אין עלינו שום הגבלות, אנחנו פשוט מאוד עסוקים. הם לא יכולים להתפנות, הם מעסיקים, אז הם נשארים במדינה. Wow, so many actors. So many actors and actresses. Why are you saying that? No, we talked about that. Oh, About she heard that people say it's fake. Yes. yes. So in that case, that these are all actors. that are People in the West, We saw today 1 million actors. people in the West have a lot of things. That's why we came here to Yeah, see the the truth truth. for ourselves. לקחו אותנו עכשיו לטיול בפארק, לראות את החיים הטובים של פיוניאנג. הקטע הכללי בסיור הוא בעצם להראות את פניה היפות של צפון קוריאה, ושתחזור בחזרה ותגיד מה שאומרים לנו בתקשורת, מה שאומרים במערב זה לא נכון, תראו איזה חיים נהדרים יש פה.
אנחנו פה ליד משפחה צפון קוריאנית, עצרנו, כי הם עושים ברבקיו, והם רצו לתת לנו לתרום. אז אנחנו הולכים לתרום. Okay, I want to. I don't know how to hold sticks. Okay. So I'm gonna do it now. Like, yeah. No, it's short. You can't hold that? No. That's delicious. Have a little bit. Take it, it's good. It cleans them out. ברור, הפספורטים שלנו לא עלינו, וברור שהמדריכים ששמו לנו, הם עבדו מאוד מאוד קשה בהסברה. אבל אני חייב להגיד שאני די קצת משוכנע. אני לא חושב שצפון קוריאה זה המקום הכי מדהים בעולם. דווקא האנשים פה נראים סך הכל יותר שלווים באופן משונה, או שזה או שהם יותר שלווים או שהם פשוט יותר מפוחדים. אני לא יודע מה להגיד. Hello. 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 You can say in Korean, 안녕. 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 안녕하세요. השעה 11 בלילה ושוב אנחנו נמצאים במסעדה ריקה לחלוטין. What is she doing, Zaid? So we still haven't figured out what she's doing. It's entirely possible that she doesn't know what she's doing. Yes. Those water bottles, now those water bottles were emptied out and they were filled with beer from the taps here. Yes, exactly. So we still haven't figured out what she's doing. It's entirely possible that she doesn't know what she's doing. Yes, it is. But, That's how it is in those. but yes. אין נפש חיה, אין שום דבר. פשוט מטורף, המקום הזה מטורף, מטורף, מטורף. אני לא חושב שאפשר לסכם כלום בצפון קוריאה. לא יום, לא שעה, לא דקה, כלום. הכל פה לא מסוכם בעליל. הכל מובן ולא מובן. היום אנחנו נכנסים לקיסון, שהיא עיר הבירה של שושלת קוריאה הקדומה. העיר גם ממוקמת ממש בגבול שבין צפון קוריאה לדרום קוריאה. בדרך לפה אתה רואה טיפה את צפון קוריאה אמיתית. וכן, זה נראה פחות טוב מפיוניאנג. כביש ראשי. המון מכוניות. יום כיפור. אני יכול ללכת לאמצע הכביש. אף לא מכונית אחת. הנה אנשים על הכביש. Let's go back because some local people are looking for the bushes at us. Get out of here. Yes. Okay, look to the left. הם המקומיים רואים אותנו באמבוש, רק מסתתרים בשיחים. You see, they're in the bushes. That's insane. That's crazy. That's scary. That's scary. המקום הזה לא ראה מערבים, אולי שנים. פתאום רואים, כל הכפר יוצא. ככה נראה דרום צפון קוריאה. 8 בבוקר. קיסונג. Missy, what does the sign say? What? Let's commit. Let's defend. Let's defend the Park community at the cost of our lives. בוא נגן על המפלגה הדמוקרטית שהיא המפלגה השלטת פה מאז 1945, גם במחיר של חיינו. פרופגנדה טהורה. Mr. Cha, look what I'm gonna wear now. Oh. I'm putting it here. Yeah. Putting it here. When I go to the DMZ, I want them to know that what side I am on. Yeah. I'm not on the south of the side. I'm with the DPRK. It sounds good. It sounds great. What do you think about it? Is it good? It's good. Very good.
but you better what this side? This side? Yeah. The side with the heart? Ja. Heart. Yes, is what the heart is. Ja, wird es rauskommen. Das ist clever. Nice. Nice. Nice? Ja, very good. Yes. הגענו ל-DMZ. ה-DMZ זה המקום הכי נפיץ בעולם. כשסוף העולם יגיע, זה יתחיל כאן. יתחיל באיפה שאני נמצא כאן כרגע. אני לא יכול שלא לשים לב לאירוניה הגדולה. החדר מהצד צפון קוריאני שבו נערכות השיחות, נא לשים לב למותג של המזגן. מותג העל הדרום קוריאני, סמסונג. זה החדר בו נערכות השיחות שיש בין שהדרום קוריאנים רוצים לדבר עם הצפון קוריאנים נערך פה. 이 종전업종과 종전기구들이 완전히 파괴됨으로써 오늘 조선반도에는 이미 시각의 핵전쟁까지 일어날 수 있는 위험한 사태가 조성되고 있습니다. 이 조선반도의 조성변 핵전쟁의 위험을 막기 위해서는 조미쌍방 간의 새로운 평화 정책을 수립할 것입니다. 이 책상을 가로질러 간 마이크 손이 바로 군사풍기선상에 놓여 있습니다. כאילו העניין הוא די פשוט. אני בצפון קוריאה, עכשיו אני בדרום קוריאה. אני בדרום קוריאה, אני בצפון קוריאה. חשוב להגיד שבתי הספר מחייבים את כל הילדים להגיע לפה ל-DMZ. מדהים לראות שגם הילדים פה הם מגיל צעיר, משמעת ביחד. אני רוצה להבין. עזוב, תעשה איתו, הבטח את המחשב שלך, עזוב אותי 2 דקות. אתה רוצה לראות את המחשב שלי? בוא תסביר לי מה קרה. מה קרה? אני עכשיו חיברתי את הפלאפון שלי כדי להוריד את התמונות שצילמתי, חלק בסרט חלק לא. זה מה שאני מקבל. תלחץ עליהם. שאני מנסה לפתוח אותם, והם נותרים שחורים. לא, אתה לא רציני, תראה לי מאיפה זה מפסיק. זה עזוב. יש לי כמה תמונות פה. תראה לי איזה. גם לי, זה הקטע, גם לי עולות כמה תמונות. בוא תראה אצלי, בוא תראה את כל התמונות. בוא תראה את כל התמונות. הכל שחור. כאילו מישהו שיחק בזה. לא, תקשיב שלי, אחי, זה כל התמונות שחורות. מה? ויותר מזה, עכשיו אני... כי כנראה עם טלפונים זה לא מהטלפון. זה לא קשור לטלפון, ואני לא נושא את זה אצלי. הם לקחו את הלפטופ, שתוק שנייה, הם לקחו את הלפטופ שנכנסתי. הם התעסקו בו רבע שעה, אחי. נכון, בשדה תעופה גם לי הם עשו את זה. אבל איך הם טוענים את זה לתוך המחשב? היה להם את המחשב שלי 20 דקות, על מה אתה מדבר? אבל היית כל הזמן לידו. מה פתאום? גם לי לקחו בהתחלת המחשב לבד ואמרו לי תחכה פה. אגב, עשו את זה גם עם הטלפונים שלנו, חמוד. חשבת למה? כשעמדנו בתור לקחו לנו את הדרכון ואת הפלאפון. הוא פתאום חיכה לנו אחרי זה. יש מצב חזק שמה שקרה פה לא קשור הוא בעיה בלפטופ? קשור לזה שהעברתי עכשיו את התמונות ושרפתי אותן. זה מה שקרה כאן. התמונות שאני מסתכל לתוך האייפון ראיתי הכל. אז זה עדיין מופיע באייפון? אחי, זה נדחק לך מהטלפון! לא, אחי, זה מטורף ברמות כאילו שאני לא יכול להסביר. אולי כאילו סימנו אותנו. אחי, זה גם מטורף שאנחנו באותו חדר בדיוק. אתה יודע מה זה אומר? תבין, לפני יומיים היינו באותו חדר, מלון רגיל, אתה לא בדיוק באותו החדר. עשינו צ'ק-אוט, אנחנו חוזרים. אתה יודע מה זה אומר? שזה אלה חדרים של זרים שצופים עליהם, שמקשיבים להם. סרטים, בדוק את הסרטים. אוקיי. סרטים, אולי הם לא יודעים לעשות. ולכן הם מקפידים כל הזמן, no record, והתמונות הם פחות מקפידים. זה מה שבאו ואמרו לנו. אוקיי, סטילס, אוקיי, פיצ'רס, נו, אח שלי, לכן אני אומר, בדיוק. לא באנגלית. אחי, מאחוריך, אתה לא אומר? אני בטוח. חייבים למצוא את 4 הכרטיסים הכי חשובים שלך, של הוידאו. אתה חייב להסליק אותם וללכת עם 2 האחרים. עכשיו אנחנו צריכים להיות פרקטיים. איך אנחנו מארגנים שהחומר שמצולם עכשיו יישמר? זה? כן. תראה איפה שמתי אחי. העברתי את זה לפה, שתבין עד כמה הייתי בלחץ. אתה מוציא את הדברים האלה ושם את זה איפשהו. כן, בואו נראה שאנחנו חוזרים כאילו... ברור שאנחנו חוזרים, להפך. אם הם טרחו לשרוף לנו את התמונות, זה אומר שהם ישחררו אותנו. כן. אם הם לא היו שורפים לנו את התמונות, נכון. הם היו שורפים אותם פיזית, הם לא צריכים תוכנות בשביל זה, אתה מבין? זה גם...
תקשיב. ראיתי את המחשב של זעיף, שנייה, והמחשב שלו נראה בסדר. תגיד, מתי פעם ראשונה ראית את זה? שיצאנו מהטרמינל, מהשדה תעופה, שיצאנו עברנו את החקירה, כאילו בחוץ לשדה תעופה. כלומר, פעם ראשונה שנתקלנו בבן אדם זה שמה. שכביכול לנו מסין, זה בצפון קוריאה. פעם ראשונה ששמענו עליו בכלל, לא היה קודם, אמרו לנו שזה אני ואתה לבד. נכון. ובשדה תעופה פתאום אומרים לנו, יש עוד מישהו איתכם, ואנחנו לא מוצאים אותו. נכון. למה הוא בא לנו כאילו, הוא החבר הכי טוב שלנו, והוא מסביר לנו על המשטר דברים? זאת התנהגות קלאסית של משת"פ רשויות. גם שבא... כן! שמים בבית סוהר אחד כזה. זה כאילו... ודובב ככה. זה בול ככה. ישר מגיע, כן, אין בעיה לחצות גבולות, בואו תספרו לי איך אתם רוצים לחצות גבולות, אתה מבין? אבל אחי, אם ככה... תקשיב, זה קלאסי. אתה יודע מה לדעתי מתכננים? דבר אחד, לקחת את הכרטיסים. זה מה שבאמת. זה למה שאני אמרתי לך. הדבר הראשון שאמרתי לך... הם מתכננים איכשהו, ויכול להיות ביחד איתו. אחי, זה לא מצחיק כבר. זה נהיה מה זה לא מצחיק. אנחנו צריכים להתנהג הכי כרגיל. כן, אם מישהו שמע את זה עכשיו, אז אנחנו כבר אוכלים אותה. אז מישהו, אני רוצה לעשות שיחת טלפון לאח שלי, להגיד לו... מה לעשות? כאילו, לא לשחרר שבויים, לא לשלם כסף וכן הלאה. אחריותי המוחלטת, אני לא אגרום... תקשיב, אתה צודק. פוליטיקאי בכיר, אני לא אגרום שום נזק לאינטרס של מדינת ישראל. אני גם הולך לעשות את אותה. פשוט לא הולך לגרום נזק למדינה בגלל שטות שעשיתי. אני התחלתי להסיע. מה זה? נראה להם כל הקומה מרושת. אחי? לילה אחרון בפיוניאן, אנחנו הולכים לשיר קריוקי. זה אחד הפעילויות הפופולריות ביותר פה, אולי הצורת בילוי הכי נפוצה, ואני מתנהג כרגיל. הכל כרגיל, ובלב אני מתפלל שבאמת מחר אנחנו נצא מפה. Alright, let's start the party. Oh, you. What? They have English songs. Oh, nice. Somebody needs to break the ice with a Western song. Is it? These are Korean songs. No. English songs. We didn't. Billy Joel. We didn't start the fire. That's mine. That's mine. Dude, it's mine. It's mine. Born in the USA. We didn't start the fire. של בילי ג'ול. מעביר מסר מאוד מסוים שאני רוצה להעביר פה מהמערב לפה. מה שקרה הוא שנמרוד בדק את זה, הוא עושה את מה שהחבר שלו האקר אמר לו לעשות, והוא כן יכל פתאום להוריד את התמונות, והוא מצא שהתקינו לו תוכנה על המחשב, תוכנה שבעצם מכווץ את כל הקבצים והופך אותם לשחורים. בכל מקרה, מה שמובן זה שאנחנו תפסנו את תשומת הלב שלהם, מתפלל שזה יעבור בשלום,
אני קצת לחוץ. המחשבה שתפסנו להם את תשומת לב לא מוצלחת בעיניי. כי אם הם באמת רוצים, הם מגלים בקלות שאני עיתונאי. למרות שאני חושב שהקטע שלהם בכלל חושבים כיוון הזה, הם חושבים כיוון של ריגול, מוסד ודברים כאלה שזה בכלל מטורף. יאללה, מקווה לשרוד את הלילה הזה. יש לי הרגשה, כאילו, אם עד עכשיו לא הגיעו לחטוף אותי, זה טוב. כי אני מדבר ופה יש לי את הדבר הזה כל הזמן שאני לא יודע מהו. לחיי הדמוקרטיה, לחיי העם, לחיי הרפובליקה, לחיי קורא הלילה טוב. אוקיי, הכל ארוז. אנחנו יוצאים מהמלון, שילמתי על השיחות הבינלאומיות שלי עכשיו. סכום נכבד. אני אפחד להרים את העיניים ולראות ניידות משטרה שבאות לאסוף אותי. דרכונים חסרים לנו. גם הכרטיס טיסה נראה כאילו אנחנו באמת הולכים לצאת מפה. אני אשמח לחזור. אני מקווה שזה לא כמו בשיר של האיגלס. You can come out anytime you want, but you can never leave. Check out anytime you like, but you can never leave. חוזר מרגיש קצת כמו חייל שחוזר ממלחמת העולם השנייה או לחילופין ממלחמת קוריאה. וזהו, אני עם חולצה של פיוניאנג. זהו. איזה חולצה? חזרנו. הנה הרדי, בוא תראה, זה צפון קוריאה. אתה התינוק היחיד בעולם המערבי שיש לו חולצה כזאת, אתה מבין את זה?